שלום לכולם. This talk is in Hebrew. עכשיו אני מדבר בעברית, דברים שאמרתי לפני כן בשעה אחת, אלא שהפעם יהיו טיפה שינויים. אני אתחיל אם כן בסיפור של הרב שלמה קרליבך, ולאחר מכן רציתי להגיד כמה דברים כלליים. נמשיך עכשיו. אז הסיפור מתחיל ככה. זה סיפור שאני שמעתי מרב שלום ברוט. הוא היה ממונטריאול, ואחר כך היה גר בירושלים בנחלאות. ואת הסיפור הזה אומר שהוא שמע מרב שלמה קרליבך המנוח. רציתי לספר את זה עכשיו, להגיד כמה מילים על הסיפור. אז הסיפור הולך שהיה אדם עשיר שהיה עוסק בטקסטילים, מה שמכונה בשמת הביזנס, הלבשה, בשם יוסף. וכמובן לכל בן אדם עשיר צריך גם כן רואה חשבון. אם אין רואה חשבון אז יש צרות. והיה לו רואה חשבון חבר טוב ונאמן בשם ינקל. ויוסף מדי פעם, כמה פעמים בשנה, היה נוסע ליריד בלייפציג, ושם היו כל המוכרים של הטקסטילים למיניהם, של הבדים. הוא היה מסתכל לראות מה יש שם, מתאים, לא מתאים, וקונה, ולוקח את זה חזרה לבית חרושת הקלן שלו בכפר, ועושה הלבשה. אז הפעם הם החליטו שוב לנסוע יחדיו, ובדרך הגיעו לפונדק, לאיזה מלונית קטנה, ושם נשארו, אלא שהרואה חשבון אמר, אולי יוסף כדאי שאולי נחביא את תיבת הכסף שיש לנו, אי אפשר לדעת מי מגיע לבתי מלון. יוסף אומר, זה רעיון טוב, מצאו איזה עץ, חפרו סביב לעץ, שמו את זה מתחת לאפר, והלכו לישון. בבוקר למחרת יצאו והזמינו עגלון, נהג, כן, באותם הימים, ולפני שעגלון הגיע הלכו לעץ, התחילו לחפור פה, שם, לא מצאו את התיבה עם הכסף, חפרו פעם, עשו מסביב 36 מעלות, לא מצאו שום דבר. יוסף לא הבין, ינקו לא הבין, איפה הכסף, זה משהו כאן לא הגיוני. טוב, ממשיכים בין כה וכה. ואז המשיכו בין, אז יוסף אמר, תראה, אולי ניסע בכל זאת ללייפציג, אין לי כסף, אני אסתכל, מה חדש שם? נדבר עם האנשים עד לפעם הבאה. אז הם נסו, הגיעו ללייפציג ליריד, יוסף הסתכל פה ושם, המוכרים אמרו, נו יוסף, אתם קונים, אתה קונה משהו היום? יוסף אמר, היום לצערי אין לי כסף, פעם הבאה. ויוסף, מה פתאום? אתה יכול לקנות באשראי, אנחנו מכירים אותך שנים, אנחנו סומכים עליך כמו בן משפחה. יוסף אומר, לא, אני לא, זה לא דרכי לקנות באשראי, או שאני בא במזומנים או כלום, אני אסתכל, יוסף, זה לא בעיה, אני אסתכל, בסדר. טוב, הסתכלו וזה, ראו מה יש, הלכו. אחרי זה הוא חזרה לאותו פונדק, לאותה מלונית, ונותרו שם בערב. למחרת בבוקר, נוסעים לדרכם אחרי ארוחת בוקר, בדרך הסתכלו קצת ליד העץ, הסתכלו למטה, ראו, תיבה ליד העץ, פתחו את התיבה, כל הכסף היה בתוך התיבה. לא הבינו איך יכול להיות, כל הכסף בתוך הקופסה שלנו ליד העץ. יוסף חושב לרגע, והוא מסתכל על ינקל. אומר, ינקל, קח את התיבה, תחלק עכשיו לשניים. אתה תיקח חצי, אני חצי, וניפרד. אני לא רוצה לראות אותך יותר. אומר ינקל, מה עשיתי? אני לא עשיתי שום דבר, אני נשבע לך. ואז אמר, לא האשמתי אותך בשום דבר, אמרתי לך, קח חצי, תן לי חצי, לא רוצה לראות אותך יותר. וזהו, אין שאלות. ויוסף, אנחנו חברים שנים. מה שאמרתי, אני מבקש, תכבד את בקשתי. אוקיי,
אז ינקו לוקח מחצית הכסף, נותן מחצית ליוסף, הולך, הוא לא מבין מה זה, מה זה לא בסדר, אבל כך קורה. אוקיי, החודשים עוברים, והעסק לא כל כך צולח לינקו, הוא הולך מהפסד להפסד, הכל נראה שחור, הוא לא מצליח בכלל להתמודד, הוא צריך לסגור את בית החרושת שלו, לבדים, לטקסטילים, לבגדים, גם את הבית הוא ממשכן, בסוף הוא לא יכול לשלם גם את זה, לוקחים לו את הבית, מה שנשאר לו בבנק הוא כבר השתמש, כל החסכונות, הוא מגיע ממש עד לפת לחם, כעבור שנה הגיע ממש לפת לחם, היה דברים איומים, ואז ינקו אמרו, מה אפשר לעשות? אין לך כסף, אין לך כלום, אין לך איפה לגור. הוא הולך לגור ברחוב, במקום הומלס שאין להם איפה להיות. ואז בערב הוא מתכנס, איזה מקום בעיר שכל ההומלסים נמצאים שם, כל הקבצנים, אבל קשה לו לקבץ נדבות, זה לא בשבילו, כל הזמן הוא הולך עם הראש למטה. והקבצנים דנים ביניהם, להם לא אכפת מי לקחת, מה קיבלת וזה, ויוסף לצידו הולך בצד ושמה. אם הוא יכול לקבל איזה גרוש, איזה משהו בשביל פת לחם, זה מספיק לו. יום אחד הוא שומע שהקבצנים מדברים עליהם על איזה אדם עשיר קמצן בתוך העיר שלא נותן לאף אחד. אומר יוסף לעצמו, אם הוא לא נותן לאף אחד, אולי יהיה לי קצת מזל, מי יודע. טוב, אז יוסף מחליט באותו יום ללכת לבית של העשיר. מגיע עד לבית, דופק בדלת, עשיר פותח בדלת, יוסף, עם הכוש שלו של הקבצנות, מסתכל למטה, אומר, אדוני, אני מאוד מצטער, אני פשוט צריך לאכול פת לחם, אבקש עזרה. יוסף עדיין מסתכל על הכוס, והוא שומע, פונק, נופל איזה מטבע בתוך הכוס, הוא לקח את המטבע, שם בכיס, והולך. ואפילו בלי להרים את הראש, אומר תודה רבה והולך. אותו ערב כל הקבצנים מתקבצים ביניהם, וכל אחד משוויץ, אני קיבלתי קצת חצי מטבע כסף, אני קיבלתי מטבע נחושת, אני קיבלתי זה. ואז אמרו, יוסף, מה אתה קיבלת? אני לא יודע, איזה מטבע אחד. לוקח את המטבע, מוציא מהכיס, רואה מטבע זהב. לא, לא יודע, שם זה בחזרה בכיס והולך לישון. בבוקר, הפלא ופלא, המטבע של הזהב נעלם. טוב, אין מטבע זהב, איך קונים? אז שוב, הוא אוסף כמה פירורי לחם מן המאפייה, ממה שנשאר שם בסוף היום שזורקים, אבל זה קשה, זה לא ממלא את הקרס. זאת אומרת, יודע מה, אולי עוד פעם אחת אני אנסה, אולי יהיה עוד פעם, יאיר לי המזל. הוא הולך לבית שוב של העשיר, זה לא כל כך נוח, אבל אין ברירה. שוב יושב עם הקוס שלו, דופק בדלת, העשיר פותח, כן? אומר, סליחה שאני מפריע לך שוב, אני צריך פת לחם. אם תוכל פשוט לעזור, אני מאוד אודה לך. ואז הוא שומע קום, נופל איזה מטבע, אומר תודה רבה והולך. שם בכיס. שוב, באותו ערב הקבצנים יושבים סביבם, כל אחד משוויץ, אני קיבלתי קצת נחושת, קיבלתי קצת כסף, זה. יוסף מסתכל בתוך הכיס, עוד פעם, מטבע זהב. חשב פעם ראשונה זה היה טעות, הוא לא כל כך הבין. אוקיי, הולך לישון, אפלה ופלה בבוקר, נעלם. שפעמיים זה נעלם, זה לא, אז יוסף אומר, אני לא יכול, זה לא, אני לא יכול פעם שלישית, זה לא מתאים. אבל עובר יום יומיים והוא רעב. ביום חמישי של אותו שבוע אומר, טוב, אולי פעם אחרונה אני אלך לשיר הזה, אולי הוא יסבול אותי עוד פעם אחת. טוב, הוא הולך לבית של השיר, דופק בדלת, השיר פותח את הדלת, שם את הכוס, אומר, סליחה, אני אשתדל לא לבוא יותר, רק עוד פעם אחת פת לחם בבקשה, אני צריך. טוב, הפעם השיר אומר, רגע. מה זאת אומרת, רגע? ואתה פעם שלישית פה, נכון? אומר יוסף, כן, אני מאוד מצטער, אני אשתדל לא יותר. אומר השיר, אני מוכן לתת לך הפעם הזאת, אבל בתנאי. מה התנאי?
והתנאי שאתה תהיה העורך שלי בליל שבת, בסעודת שבת. כן או לא? אז הוא אומר, כן, כן, בסדר, אני אבוא, אני אבוא. קלונק, נופל מטבע, אומר יוסף תודה והולך. טוב, יוסף יושב עם כל הקפצנים באותו ערב, שוב מציע את המטבע הזהב, שוב בבוקר הפלא ופלא זה נעלם, ויוסף חושב לעצמו, רגע, אני הבטחתי לו, הבטחתי לו, הבטחתי לו. ואז הוא, אבל הוא, אם הוא הולך לאדם עשיר, הוא צריך קצת לראות נורמלי, אין לו כסף להתקלח וזה, אבל יש מקווה, יום שישי. טוב, הוא הולך למקווה הציבורי, מתחנן שיתנו לו להיכנס, אמרו לו, טוב, תיכנס בסוף, אחרי שכולם הולכים, והמים לא הכי נקיים, אז אתה תיכנס. טוב, אז יוסף נכנס, שם את הבגדים, הולך למקווה לפני שבת, ואז הוא יוצא מהמקווה, וכל הבגדים נעלמו. הוא אומר, מה זה, איפה הבגדים שלי? מה זה, מה קורה לי היום? לא יודע מה לעשות, סוגרים לו את הדלת, הוא עולה על העץ, יושב על איזה ענף בתוך העץ, כי הוא מתבייש לפחות בעץ, אולי אף אחד לא יראה אותי שם. בינתיים השיר אצלו בבית, כבר הלך לבית הכנסת, קבלת שבת, ערבית, חזר הביתה, עכשיו הוא מחכה לארוחה. והשרתים כולם סידרו את השולחן, המשרתים, אבל האורח לא נמצא. טוב, הגיע 6:30, 7:30, חושב, טוב, אני הולך לחפש אחריו. זה כפר קטן, סך הכל. ואז הוא מסתובב בכפר, הולך ליד המקווה, פתאום שומע מישהו צוחק בתוך העץ, צוחק, צוחק, מסתכל למעלה, רואה את הקבצן. אומר לו, אדוני, הייתי צריך להורח שלי, מה אתה עושה בעץ? אומר הקבצן בתוך העץ, אומר, סליחה אדוני, אני ממש מצטער, אני לא יכול להסתכל עליך, אני מתבייש, אבל אני בלי בגדים, זה סיפור ארוך. וטוב, תראה, ניתן לך את המיר שלי, ונלך כבר. יוסף יורד, נותן לו את המיר, וכל הזמן מסתכל למטה מתוך רוב בושה, והם הולכים לבית. טוב, יוסף יושב מצד אחד של השולחן, והעשיר מצד שני, עושים קידוש ומוציא, מביאים את המרק ואת העוף, את התפוח אדמה, שרים, והשיר קצת שר איזה שיר אחד או שניים של פזמוני שבת, פאקר עומד על עם יד אחד על השולחן, מסתכל קצת שני, אומר לו, אדוני הקבצן, אתה כל הערב מסתכל ככה למטה, זה לא מתאים, אתה עכשיו אורח שלי, שווה בשווה, אתה חייב להסתכל לי עין בעין, פנים על פנים, הבנת? זה לא מכובד מה שאתה עושה. יוסף אומר, זה קשה לי, הייתי פעם אחרת. אומר השיר, תסתכל למעלה בבקשה, אני דורש ממך. יוסף מעלה את העיניים, את הפנים, רואה, הפלא ופלא, זה הרואה חשבון שלו, זה ינקל, שהוא גרש אותו לפני שנתיים. הינקל? כמר יוסף. אז ינקל אומר, רק, דבר אחד, שני דברים אני רוצה לדעת יוסף, לפני שאנחנו ממשיכים. דבר ראשון, מדוע צחקת כשהיית על העץ ערום? ועוד יותר חשוב לי, אפילו לפני זה, מדוע לפני שנתיים גירשת אותי? אמנם נתת לי חצי כספך, גירשת אותי כאילו שאני איזה גנב, אחרי שהיינו חברים, 25 שנה, מה זה הדבר הזה? אומר לו יוסף, אתה צריך להבין ינקל, אני לא חשדתי בך אפילו לרגע, אלא אמרתי לעצמי, אבא שלי לימד אותי, החיים זה כמו גלגל, המזל עולה, המזל יורד. ואני אמרתי לעצמי, אחרי שחזרנו מיריד בלייפציג, והיינו במלונית פעם שנייה, ומצאנו את כל קופסת הכסף, כל הטבע עם הכסף שם השלם, אפילו לא מתחת לאדמה, אמרתי, אם היה לי כזה מזל, כזה נס נעשה לי, כנראה שזה אות, זה סימן שהגלגל יתהפך, והדברים לא כל כך יהיו טובים יותר, ואני לא רציתי להוריד אותך יחד איתי. אז ידעתי, אם אני אגיד לך את הסיפור הזה, אתה לא תלך, אז עשיתי כאילו שאני כועס עליך, גירשתי אותך, אבל בעצם זה היה בשביל לא להדביק אותך עם הביש מזל שלי.
ולמה צחקתי מתוך העץ? כי כשראיתי, לא רק שגנבו לי כל הזמן את הכסף שלי, אבל אחרי שיצאתי מהמקווה, ועוד גונבים את הבגדים של איזה קמצן, סליחה, שקמצן, לא יכול להיות ביש מזל יותר גרוע מזה. אמרתי, זה סימן, הגלגל מתהפך. לכן צחקתי. אמר לו ינקל, יוסף, אכן הגלגל יתהפך לך. מחצית מה שיש לי, שלך. ואנחנו חברים. ומאז יוסף וינקל לא רק היו עשירים, אלא היו בעלי צדקה גדולים מאוד בכפר, ובאזורים שם. הסיפור הזה הוא סיפור נחמד, אבל לדעתי יש לו גם כן אספקטים שאפשר לדבר עליהם, ואני רוצה בקצרה. החיים באמת מתהפכים. לפעמים הם ככה ולפעמים ככה. אחרי כל לילה יש בוקר. זה נכון שאחרי יום יש לילה ואחרי לילה יש בוקר. החסידים אומרים, מדוע יש יום ולילה? ללמדך שגם אם עשית משהו אתמול לא בסדר, יש יום חדש. אתה יכול להיות גם חדש. אנחנו נמצאים בתקופה קשה, בתקופה של לילה, של פנדמיה ומגפה ברוב ארצות העולם, כולל כאן בישראל. והמצב הזה לא קל. כמו הרבה מצבים, זה כנראה באשמת האדם, אבל זה לא כרגע העניין. וכתוב שניתנה רשות למשחית להשחית, למהלך המוות להשחית, אדם צריך להסתיר את עצמו. כך אומר הזוהר על הפסוק אצל תיבת נוח, ויסגור השם בעדו. כתוב בזוהר, למה נוח היה צריך להיכנס לתוך תיבה? הרי הוא יכל להיכנס באזור שלא יהיה מבול, מה היה לא יכול לסדר מקום אחד בלי מבול? יש אפילו דעה שבארץ ישראל לא היה מבול. מדוע צריך להיכנס לתיבה עם בעלי חיים? אפשר לתת להם איזה מקום נחמד על איזה אי, אולי על איזה הר, שיהיה קצת יותר גבוה, עדיין אפשר לקיים את המבול על כל הארץ. ומהזור צריך ויסגור השם בעדו, כי בזמן שניתנה רשות למשחית להשחית, בודקים בזכויות של כל אחד ואחד. אז לכן, הזכויות של נוח הוא היה צדיק, אבל בדורותיו, כפי שאומר המדרש, לכן השם היה צריך לסגור בעדו, שלא יהיה תלונות בעניין הזה. מסופר גם כן שעם ישראל יצא ממצרים, ואנחנו לקראת פסח. אז אמרו מלאכי השרת, מדוע אתה מטביע את המצרים ואתה מציל את הישראלים? הרי הללו עבדי עבדה זרה והללו עבדי עבדה זרה. עם ישראל במצרים הושפע מהתרבות המצרית. אפילו יש מדרש אומר שירדו עד לממתת שערי תומעה. לא נותר להם אלא שמם ולבושם, שזה מטאפורות, זה סמלים. אז מה זאת אומרת אם כן? זה אומר שלפעמים אין מספיק זכות. והשם צריך להסתיר אותנו. כך אומר הנביא ישעיהו בפרק ו' פסוק כ', לך עמי בו בחדריך וזגור דלתך בעדך, חכי כמעט רגע עד יעבור זעם. אז אנחנו נמצאים תוך חדרים סגורים, ואנחנו מחכים שהשם יאיר פנים ויסיר מעלינו את המגפה הזאת, גם מעלינו וגם על כל העולם כולו. אבל הזמן הזה הוא גם זמן יקר, הוא זמן שאפשר להשתמש בו לחשבון נפש, לחשוב על מה עשינו עד עכשיו. זה כמו אם תרצו יום הדין מסוים, איזה ראש השנה לעולם כולו, לחשוב, אבל זה גם זמן לנצל, לעשות את כמה דברים שלא היה לנו זמן. אם מדובר על כתיבה ושירה ומוזיקה ודברים שתמיד רצינו לעשות ולא יכולנו. זה גם זמן להיות עם אנשים שרצינו להיות איתם אם אפשר, אם הם בני משפחה,
אם הם לא בני משפחה, אפשר לדבר בטלפון, אפשר לדבר בדרך האינטרנט, לדבר עם אותם קרובים, עם אמא, עם אבא, עם סבא וסבתא, להסביר להם, לדבר איתם, לתת להם את הזמן שרצינו לתת להם ולא היה. זה הזמן שלנו, להכין את עצמנו, כי בסוף הלילה יבוא היום, ואני מאחל לכולם בריאות וחג פורים שמח. וסליחה, חג כשר ושמח לחג הפסח לכולנו. ובירושלים אומרים, בפסח חג שמח וכשר, כי לפעמים, בתוך רוב ההכנות, שוכחים את השמחה.